תרגיל מתוך האולימפיאדה למתמטיקה. נתון 6 בחזקת x ועוד 6 בחזקת y שווה 42, וגם נתון ש-x ועוד y זה 3, וצריך למצוא כמה x שווה וכמה y שווה. אני אוסיף שתי אפשרויות, מיצוי את שתי האפשרויות, שתי אפשרויות יש. טוב, בואו נרשום את זה רגע. אני ניגש ישר לפתרון. 6 בחזקת y, 42. תראו, מה אני אעשה במצב כזה? מלטישים זה מחשבה, זה גם תרגול, וזה גם עוד כמה פעמים של תרגילים כאלה, ואז מתחילים להבין את הרעיון. אני רוצה להשתמש ב-x ועוד y הזה. אני אכפול את המשוואה ב-6 בחזקת x, מותר, נכון? 6 בחזקת x כפול 6 בחזקת x, וגם את זה צריך לכפול, 6 בחזקת x כפול 6 בחזקת y, וגם את זה צריך לכפול, לא פגמנו במשוואה, זה הכל בסדר, מותר לכפול את המשוואה באותו מספר. 6 בחזקת x כפול 6 בחזקת x זה 6 בחזקת x בריבוע, בחזקת 2. פה, לפי חוקי החזקות, אם יש לנו a בחזקת x כפול a בחזקת y, יש להם את אותו בסיס, אז אפשר לחבר את החזקות, x ועוד y. אז זה בעצם 6, זה אותו בסיס, בחזקת x ועוד y. שווה 42 כפול 6 בחזקת x. הנה, הגעתי לזה, x ועוד y. x ועוד y זה 3. x ועוד y זה 3. אז זה בעצם 6 בחזקת 3. 6 בחזקת 3. אוקיי, אפשר להפוך את זה למספר, 6 בחזקת 3, תעשו בזה באיזושהי דרך, זה 216. אז בעצם קיבלנו 6 בחזקת x בריבוע, ועוד 216 שווה 42 כפול 6 בחזקת x. עכשיו, לצורך ההפשטה, נשתמש במשתנה עזר. נקרא ל 6 בחזקת x, נקרא לו t. אז למשל פה, מה יהיה? 42 כפול, במקום 6 בחזקת x, כפול t. פה זה יהיה בעוד 216, ופה מה יהיה? הנה t, 6 בחזקת x, זה t בריבוע. וזו כבר משוואה ריבועית. t בריבוע, מינוס 42 t, פלוס 216, שווה 0. להקדיש לזה זמן, או נוסחת שורשים, או טרינום, ונקבל שזה t מינוס 36, ו-t מינוס 6. אז אפשרות אחת, t שווה 36, ואפשרות שנייה, t שווה 6. עכשיו נחזיר את ה-t. מה זה t? 6 בחזקת x. 6 בחזקת x, 36, אז זה 6 בחזקת 2, 36, לכן x שווה 2. אפשרות שנייה, t שווה 6, t זה 6 בחזקת x, שווה 6. 6 בחזקת x שווה 6, זאת אומרת 6 בחזקת 1, x שווה 1. זה מה שהתכוונו, שתי אפשרויות. אז אפשרות אחת קיבלנו x שווה 2, אפשרות אחת x שווה 3. היות ו-x ועוד y זה שווה 3, אז כאשר x שווה 2, אז y שווה 1, כדי שביחד הם יהיו 3, וכאשר x שווה 1, אז y יהיה 2, כי ביחד זה 3. אז אלה שתי האפשרויות.